אנחנו ממשיכים בריקוד מקסיקני, החלפת זוגות, בשם למרייטה. שלושה חלקים פשוטים. נתחיל בצעדי צימוד בין שמאל לבת ימינה, 16 צעדים, פשוט וקל, נגד כיוון השעון, 16. ואנחנו מיד אחרי זה, בין בשמאל בת ימין, יוצאים החוצה, 4 צעדים עם כפיפה, ב-4 כפיפה, 4 פעמים החוצה ופנימה את הצעד הזה. ולסיום, נדנדה. קדימה ואחורה, ובן עושה את זה רק פעמיים, הבת ממשיכה עוד פעמיים, ולסיום הבן, 4 צעדי צימוד לבת זוג שמשמאלו, ומתחיל את כל הריקוד איתה מההתחלה. נתרגל בלי המוזיקה מההתחלה, החל מ-16 צעדי צימוד בין שמאל לבת ימינה, והצידה, נקצר את זה כמובן, כולם יודעים את זה, 15, 16, ויוצאים החוצה 4, נכנסים פנימה 4. את הצעד הזה נעשה בכל זאת 4 פעמים, פעם שלישית, כן, אפשר לנדנד קצת את הישבנים. ובמקום, הבן רק פעמיים, בת, תמשיך עוד פעמיים, בנים שמאלה. הצידה, צימוד, 3, 4, ומהתחלה כל הריקוד, למרייטה, מקסיקו, בואו עם המוזיקה כולם ביחד. Los hombres son muy malos, prometen muchos regalos y lo que dan son puros palos. Su mamá dijo a Marieta, deja ya la pretensión, déjate crecer el pelo y el vestido tan rabón, porque la mujer que tiene el vestido tan cortito, cuando llega así a agacharse se le mira muy bonito. Marieta, no seas coqueta, porque los hombres son muy malos. Prometen muchos regalos y lo que dan son puros palos. La Marieta fue un mandado que su mamá le encargó, pero estando en el mercado a su novio se encontró. Cuando regresó a su casa, su mamita le pegó, porque un quinto del mandado en la calle lo perdió.